יש לשנות את היכולת למצוא בעלי חיים בשדה ולעקוב אחריהם. היכולת לא רק לדעת מי היה, אלא לאסוף את העקבות לידי טיול נפלא שהחיות מובילות אותך. לראות שבאמת שהצבי כשעוברת לידו מכונית, אז הוא מתחיל לברוח ולדהור, שהגיריות הולכות ומחפשות את הקנים של הצרות בדיוק בסתיו כשהצרות מתחילות לקנים. אז לקח לי באמת לפחות איזה 10 שנים להוציא את המגדיר הראשון, הרבה עבודה של למידה בשטח, שבתי ויירתי את הדברים, והמגדירים הפשוטים שיצרנו כבר נמכרו באלפים, ועכשיו הגיע הזמן להפיק מגדיר רכבות מלא לבעלי החיים של ישראל. למעשה עכשיו אנחנו לוקחים את כל ה-150 מינים שכבר יש לנו תיעוד מפורט וטוב עליהם, מעל 750 איורים, כמובן אלפי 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 שעות עבודה, ניקח אותם ונייצר איתם מגדיר כיס טוב, נוח לשימוש בשדה, וגם מהדורה דיגיטלית שתוכלו להשתמש בה כשרק הפלאפון נמצא לכם בכיס. ועכשיו אני מזמין אתכם להצטרף לקמפיין Head Start שלנו ולהיות שותפים ביצירה ולקבל את המגדיר גם במחיר מיוחד. תודה רבה לכם.